אחרי זה אמר, אל גינת אגוז ירדתי, לראות באיבי הנחל. לראות, עפר הגפן, הנצו הרימונים. הקדוש ברוך הוא משיב ואומר, עכשיו זה הפסוק, אומר אותו הקדוש ברוך הוא עלינו. אומר, אף על פי שאני עזבתי אתכם בגלות ונפרדתי מכם, לא הלכתי לי למקום אחר, אלא הלכתי אליכם. לאן הלכתי? לגינת האגוז. לגינת אגוז ירדתי, זה בית המקדש, נקרא גינת אגוז. לראות באיבי הנחל, לראות להריח את המעשים הטובים שיש לכם. לראות עפר הגפן, אלה התלמידי חכמים שיושבים ועוסקים בתורה, והם כמו הגפן. איך הגפן? הענפים שלה והעלים שלה הולכים ומתקבצים יחד, והאשכולות, הענבים גם כן סדורות זו על גבי זו, לא מפוזרות ומפורקות. ככה תלמידי חכמים יושבים ומתקבצים יחד, שומעים דברי תורה, ואחד אומר איזה משהו, כולם פונים אליו כתף אל כתף לשמוע את דברי תורתו. זה עפר הגפן. אחרי זה הנצו הרימונים, אלה שאר ישראל. אפילו ריקנים שבח מלאים מצוות כרימון. ולמה דימה אותם לאגוז? הגמרא שואלת. זאת אומרת, הגמרא, כמו שהאגוז, מישהו רואה אותו, עצים, עץ. לא ניכר היופי של העץ. העץ של האגוז הוא לא כל כך יפה. זה העץ פשוט, ענפים, והאגוזים לא ניכרים. רואים הכל העץ, וגם אחרי שנושר הקליפה הירוקה, מתייבשת ונושרת, איזה צבע יש לו? צבע עץ, ולא ניכר בכלל. אבל כשאתה לוקח את האגוז, שובר אותו, מוציא בפנים איזה פרי טעים, איזה פרי מתוק ונחמד ומשביע ומזין. ככה ישראל אומר. הם צנועים, ענוותנים, התלמוד שלהם לא ניכר עליהם, נראים כמו אנשים פשוטים. אומר הגאון חידה, אני לא הייתי יודע מה זה עד שהלכתי לתוניס. כשהוא הגיע לתוניס, שם כולם חכמים גדולים, מעיינים, ישב שם ללמוד, נכנס איזה חכם אחד והיה יחף, יש לו איזה סנדלים, והרגליים שלו יחפות, מלאות בוץ גם. בא לשבת ליד הספסל, הרב חידה זז, הוא עדין נפש היה הרב חידה, ומרים את הגלימה שלו, שלא יתנף לו ברגל את הגלימה. ראה אותו מנמנם כזה, והרב חידה כאילו תחילה תמיה, מה רוצה זה החכם הזה, יושב לידי פה, מזה הזקן. אחרי זה היו לומדים שם גמרא, שניים היו מפלפלים, וזה היה מנמנם לידו, חשב אותו מנמנם, לא בעניינים. פתאום זה פתח פיו, זה שיושב ליד הרב חידה, ואיזה קושיות, והתחיל כמו מכונת ירייה. תביא לו גמרא פלונית, גמרא אלמונית, הרמב"ם, מה רמשיף, מפרשים, והתחיל לפלפל. סוף נדע לו, זה היה הרב חי טייב, עליו השלום. זה היה ככה, היו גדולים. אז הוא אומר, הנה את מראייך, השמעיני את קולך. לא תמיד המראה של האדם הוא קובע. אל תסתכל בקנקן, אלא במה שיש בו. זה האגוז, לכן נמשלו ישראל לאגוז, זה לגינת אגוז ירדתי. ואז לראות באיבי הנחל, לראות את המעשים הטובים של ישראל. לראות עפר הגפן אל החכמים, האם מעשיהם טובים, כמה תורה הם אומרים, איזה חידושים הם אומרים. הקדוש ברוך הוא יושב ועוסק בתורה, הגמרא אומרת. 3 שעות ראשונות של היום, יושב ועוסק בתורה. כן כתוב בשולחן ערוך. אדם שיש לו איזה 2-3 ביום ללמוד, מתי יבחר? בשעות הראשונות של הבוקר. למה? אז הקדוש ברוך הוא לומד. אז יושב ועוסק בתורה, 3 שעות ראשונות. אז יש לו שיעור דף יומי, הלכה יומית, הקדוש ברוך הוא. עכשיו, מה הוא לומד? אומרת הגמרא, מה לומדים פה? הוא לומד שם למעלה. מה שלומדים כאן. אז לכן אמר, אל גינת אגוז ירדתי לראות באיבי הנחל. הקדוש ברוך הוא רוצה לראות אותנו. הוא אומר, מה זה איבי הנחל? יש בנחל, תמיד תסתכל, יש שם כל מיני עצים שצומחים שם בצד. והם עולים מעליהם, אף אחד לא זרע אותם. איפה שזורם מים תמיד, יש שם כמו ערבה וכענף עץ אבות, ערבי נחל. אז יש כל מיני עצים, אילנות שגדלים שם. כך, מקום שיש תורה, אתה פתאום רואה מתקבצים שם כל מיני אנשים שאתה לא היית חולם לראות אותם שם. ואלה באים, יש שם תורה, אלה אילנות שבאות ליד הנחל. וגדלות שם ונהנות שם ומתרבות ונוספות ומתפתחות. זה לראות באיבי הנחל. לראות עפר הגפן, הנצו הרימונים. כן. אומר עוד,
למה המשיל את זה לאגוז? בזוהר כתוב עוד דבר נפלא. אומר הזוהר, שכינה נקראת אגוז. וכן הביא שם בט"ו בשבט, נוהגים האיש, כן, שכתוב שם ככה, האיש אוכל תמר, זה צדיק התמר יפרח. האישה אוכלת גפן, אשתך כגפן פוריה, זה נמשל האישה. מחלקים את הילדים נותנים להם זיתים, בניך כשתילי זיתים, הבנות אגוזים. הבת אגוז. למה? שכינה נמשלה לאגוז. מה מיוחד באגוז? האגוז הוא פרי שונה מכל הפירות. כל שאר הפירות, אם נופלות בתוך הבוץ או ברצפה, תחתכות, או נרמסות, נשברות. אבל האגוז נשאר שלם. אפילו נופל ברפש, אתה מוציא אותו משם, שוטף אותו, לא נמאס. זה הבת מישראל, כוונה, אפילו חס ושלום, נמצאת בין הגויים, בין האומות, היא נשארת בקדושתה ובתומתה, שלמה וטהורה. ככה, אומר, זה פירוש אחד.